כולה 5 דקות. או לנותן שיר, לוקח צ'ק. ממש. מה, אני אשמה שהיא חטפה אותו? תראו מה נמרוד אליה באינסטגרם. אתה עוקב אחרי נמרוד שיינפלד? בכיתה של דת האויב. כמה דביל בן אדם יכול להיות. הוא איתו בכיתה והוא לא מזהה שזה הוא. אני שמחה שאת צוחקת. אני בא לפקוט. ויקי, עוד יהיה בסדר. הוא רק צריך להתרכז ולא לעשות שטויות, זה הכל. אה, מעולה. אודי, הבן אדם הכי מרוכז בעולם. לא מבינה למה אני בלחץ. חוץ מזה, הוא לא לבד שם. מיטל איתו. היי. מיטל הזאת? מה קרה? גם שיינפלד טרקה לי את הדלת בפרצוף. היא לא נתנה לי אפילו לדבר איתו. מה? באיזה זכות? הצעצוע החדש שאימא שלה קנתה לה. לא, היא כאילו מטורפת על חוליה ברמות. מהמם. קודם היא לקחה את חברה הכי טובה שלי, עכשיו את אח שלי. איזו חברה, לילוש? מה, לא שמעתם שאגם ולילוש BFF עכשיו? לא, אני לא מאמינה לך. שנייה רגע, אולי זה הסיכוי שלנו, ויקי. הבנתי לאן אתה חותר, תוריד את הרגל מהפדלים. על מה אתם מדברים? אם לילוש חברה של אגם, אז שהיא תלך לשים עין על אודי. זה לא יקרה. למה? היא חברה שלך, היא תעזור לנו. היא כבר לא חברה שלי, אני לא מדברת איתה. תגידי, מה יש לך, ויקי? יש לנו פה הזדמנות לשחרר את אבא. את באמת רוצה שהוא יישאר להירקב בכלא רק כי לא בכבוד שלך לבקש טובה מלילוש?